יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, מטבע הדברים ביום שכזה, אנו עוסקים לא מעט במשפחות השכולות. אך לצידן ישנם גם החברים, הפצועים, שלא מעט מהם איבדו חברים שלחמו לצידם בשירות הצבאי. שלום לאור חיון, מנהלת בית הלוחם. שלום. אז בואי ספרי לנו, מגיעים לכם אנשים שאתם מטפלים בהם פיזית, פיזיולוגית, ספורטיבית, אבל האנשים האלה גם מגיעים במצב נפשי באופן טבעי לא פשוט. נכון. קודם כל חשוב לציין שיש בישראל 4 בתי לוחם. יש בתל אביב שהוא הוותיק מכולם, יש בחיפה, יש בירושלים, בבאר שבע, וזה מרכז שהוא ייחודי מאוד בעולם. ובאמת אנחנו מטפלים בנכי צה"ל, בפצועים צעירים, מבוגרים, שמגיעים אלינו, חלקם מרוסקים נפשית, חלקם מרוסקים פיזית, ואנחנו מחבקים אותם, משמשים להם בית חם, עבור חלק מהם אנחנו בית שני. ועבור חלק אחר, אנחנו אפילו הרבה פעמים מהווים בית ראשון. ומה את שומעת מהאנשים שמגיעים אליכם? מניח שהסיפורים רבים ומגוונים. יש אנשים שאומרים במפורש, אם לא הבית הזה, אני מת. ממש ככה. כן. בתי הלוחם נותנים סיבה לאנשים, לנכי צה"ל, לקום בבוקר, לבוא, לעסוק בכל תחום שאתה רק יכול לחשוב עליו. תפרטי לנו, אבל קצת מה באמת קורה שם, מה אתם עושים בעצם במקום עצמו? אוקיי. אז דבר ראשון, והדבר הגדול ביותר, זה באמת כל נושא של תחום הספורט. והאופציות שפתוחות בפניהם הן אינסופיות. יש בריכה אולימפית, ויש מכון כושר, ומכון פיזיותרפיה, ומכון הידרותרפיה, וטיפולים אישיים, וכל תחום תרבות שרק אפשר לחלום עליו. אורה, אני מניח שיום הזיכרון הוא יום לא פשוט עבור לא מעטים מהם. יום שמחזיר אותם לטראומות שהם עברו, אתם נערכים בצורה מיוחדת ליום כזה? תראה, הבית תוסס בכל ימות השנה, ומהווה באמת מוקד עניין מאוד מאוד גדול. ולקראת יום הזיכרון, שהוא גם די צמוד ליום השואה, הכל יותר נינוח, הכל קצת יותר, אתה יודע, ההילוך המהיר, כן, יותר רך, ההילוך המהיר יורד. אנחנו מגיעים לשיא בערב יום הזיכרון, שבכל בתי הלוחם מתקיימים טקסים, ובבית הלוחם תל אביב יש כ1,000 אנשים שמגיעים בכל שנה, אנשים שהם משפחות שכולות, שהם חברי בית, מגיעים הם ובני משפחותיהם לטקס באמת רב רושם שהוא מסורת כבר של 40 שנה. אורה, לפני סיום מילה אישית שלך, בכל זאת אנחנו הרבה מאוד שנים אחרי שאת כיכבת על המסכים של כולנו, יש איזה געגוע לזה? תראה, תמיד יש געגוע, זאת בהחלט פינה חמה בלב, אבל שנייה אחת לפני שאנחנו עוברים לפן האישי, חשוב לי מאוד להגיד שכל מה שנעשה בבתי הלוחם, חלק גדול מזה, הוא מגיע מכספי תורמים. ובאמת, רק לאחרונה הקמנו אגודת ידידים לארגון נכי צה"ל, שבראשה בהתנדבות עומד האלוף במילואים יואב גלנט, עושים עבודה מצוינת, באמת, מגיעים לאנשים שרוצים להיות שותפים, רוצים לבוא, רוצים לראות, ואנחנו מזמינים כל מי שרוצה לבוא לבתי הלוחם, לראות את העבודה המופלאה שאנחנו עושים שם. כן. ולשאלתך, אם יש געגוע, תמיד יש געגוע לדברים טובים. איך את יכולה לתאר את מגוון האנשים שמגיעים אליכם לפי חתך גילאים אולי? כן, זה באמת מורכב, כי המסה הקריטית של בית הלוחם תל אביב לפחות, שנפתח אחרי מלחמת יום כיפור, זה פצועי מלחמת יום כיפור. אבל בשנים האחרונות, ארגון נכי צה"ל שם ממש למטרה להגיע לצעירים. אנחנו לא מחכים שהם יגיעו אלינו, אנחנו מגיעים אליהם. ובאמת, יש לנו רכזות צעירים בכל בתי הלוחם, ואנחנו לא משתדלים, אנחנו למעשה עונים על הצרכים שלהם. שלהם זה אומר בעצם הפצועי מלחמת לבנון השנייה, נכון. חומת מגן. הפעילות הרגילה והמסורתית בבית הלוחם היא פנטסטית, אבל הם מחפשים את האתגרי, הם מחפשים את השייט ואת הטיפוס קירות ואת הצלילה ואת הבחוץ ואת האקשן, ואת האקשן הזה אנחנו נותנים להם בשנים האחרונות, והם באים בהמוניהם. נהדר. תמשיכו בפעילות המבורכת שלכם, אורה חיון, תודה רבה לך. תודה לך.